שלום יוטיוב, כאן אסף ונתנאל. הנה נתנאל. היי יוטיוב. אני אשלח לכם. אוקיי. אני אראה לכם היום כמה נשחק ועוד. יש לי את הדרקון. כן, זה גם המקמק ואני אראה לכם מישהו דרגה יותר מקמק ויש לו את המונית. לא זה. אבל זה תעשו לי בתגובות. אתה יכול לדבר נתנאל. וגם המקמק הזה של אסף הוא שלי ושלו ביחד. ומקמק 2 שהם שלי. כן, עכשיו תקשיבו, האם אתם רוצים, תבואו עכשיו, שאסף יסיים, תבואו, אני כותב לכם. רגע. טוב, בוא למעבדה. לא. נו למה? בוא, נו. אתה יודע איפה אני? רגע. למקסי יש את החדר של מקס ושלי. רגע, כתבתי משהו. טוב, כמו שאתם רואים יש לי את הבובות. קטנה. אוקיי. וואו. תקשיבו. אז אני אצא כרגע. הנה אתם רואים את הסף, עכשיו תקשיבו, גם אל תיכנס. שנייה, תירגע. רציתי לעשות אני יכול להיכנס גם איתך. לא, תיכנס. סבבה, חכה שנייה. אני אעשה דרך צייל. מה צייל? טוב, אני בא. הנה. רגע. יאללה, שחק איתי, נו. תראה איך קוראים אותך. רגע. אז אני אכתוב לכם למטה בסרטון שם של מקמק וסיסמה. כן, עכשיו תסתכלו מה, אני כותב לא, תצא רגע מהמשחק. אני רוצה לכתוב לכם משהו. מה כתבת? באמת, טוב, נו, אני שם. אוקיי, תקשיבו, עכשיו אני רוצה לעשות צייד השנייה. מה זה המטוס הזה? מתנה שלי. לא! יש פה מתנה כרגע, היא נפלה. אני מכיר אותה, כי אתה מקבל טאבלט. לא. ולא יודע מה קיבלתי. טאבלט. אוקיי. איפה אתה? רגע. וואו. הנה, כמו שאתם רואים, יש לי את קסם הדרקון. אני אשים אותו כרגע. הנה הוא משגר כזה. עליו. אני רוצה לעשות בובות. טוב, לא משנה. בוא. שנייה. וכמו שאתם רואים, חבר שלי, דוד שלי יכול לעשות את הצעיד, והוא נדיר. כן. כל המקמקים כמעט של אסף הם חצי משלי. לי כוח איתו. אני אחליף איתו נעליים. נפירים. טוב, רגע. אוקיי, מצאתי רגע, אני רוצה לבדוק רגע. אני בודק אם זה עובד. בואו נבדוק. היוטיוב, בואו נראה אם זה עובד. רגע, אני צריך שיהיה לי מלא כרטיסיות. עוד מטוס! אבל אתה לא יכול לקבל אותם. ממש. תקף. הנה עוד מתנה. אתה לא יכול לקבל את זה. ממש.
תסתכל, כבר כתוב לך. זה הפרק שלנו היום על מיקמק. תשלחו לי בתגובות אם אתם רוצים עוד פרק, אז יאללה ביי.